הדברים הרעים. לשאול למה אני מפחדת, זה בעצם תחשבי על הדברים הרעים שיכולים להיות לך. אבל כשאת חושבת על דברים רעים, מה את מרגישה? פחד ורע. נכון. כן, אבל אז מה האופציה? אבל אני מבטיח שזה יעבור. ואם אני נצלט, ונצלט, ונצלט, ונצלט... אף אחד לא מבטיח. סתם, אני במקרה מבטיח, אבל זה מה זה עוזר שם מבטיח. אבל אתה מדבר בשם עצמך. אני יכול להגיד מה שאני רוצה. נכון. אבל מה שכן, את יודעת שלברוח מזה, זה לא עבד עד היום. נכון. ואני יודעת שאפשר לשבור את זה. מה? אני יודעת גם שאפשר לשבור את זה. שעשיתי את זה. עשיתי את זה שבוע. כשעשית את זה. לא, עשיתי את זה שבוע וזה חזר, אז אולי לא עשיתי את זה כמו שצריך. כי לא נכנסת, אתה יודע למה? לא נכנסתי. בואי נדבר על זה. כשעשית שבוע, וזה עבר, כן. ואחר כך חזר, את יודעת מה היה בשבוע הזה? מה פספשת שם? אני אגיד לך מה פספשת שם. מה? באותו שבוע, אם הייתי שואל אותך, תגידי לי, מפחדת מה? מה היית אומרת לי? לא, מה פתאום, מה מפחדת, לא אכפת לי מכלום, נכון? ואם הייתי שואל אותך, למה? מה היית אומרת לי? מה היית אומרת לך? יפה. מה? אמרתי כלום? לא משנה מה אמרת. אוקיי. זה בדיוק הסיבה שזה נפל לך אחרי שבוע. כי לא הייתי שם באמת. כן? כי כששאלתי אותך למה, היה לך תשובות. אוקיי. מה אמרת עכשיו? לא. אז נסביר עוד פעם. תסביר. היה לך שבוע שלם. שהיית בחוויה של לא מפחדת מכלום, ואם הייתי באותו שבוע שאתה מפחדת מזה וזה, לא, לא אכפת לי, לא מעניין אותי, לא. ומיד אומרת, תגידי, למה זה לא אכפת לך? למה לא אכפת לך? היית מסבירה לי, הלך הסבר לתת לי? נכון. זאת בדיוק הסיבה שזה נפל, כי זה לא היה מחויב. זה היה סוג של שקר או מה? לא, זה היה, את כאילו, לא פחדת בגלל סיבות, זה לא מספיק חזק הלא פחדת. אוקיי. יש שני לא מפחדים. זה לא מהשורש כאילו. לא, זה לא מהשורש. כאילו לא פחדתי כי. אז מה הפחד שלך? לאבד את הכי הזה. נכון. לדוגמה, לדוגמה. לא פחדתי כי... למה שאני אפחד? זה רק חלום. אז מה זה אומר? שמה את מפחדת? לגלות שזה לא חלום. נכון, לאבד את החלום. את מפחדת לגלות שזה מציאות. את מפחדת, רגע, רגע, ואולי זה מציאות ולא חלום. רגע, ואולי זה כן משנה. נכון. ואז זה מגיע. אז זה חוזר עוד פעם. נכון, כי נכון, כי זה לא חלום. אבל מה זה עליהם, אה? כי זה לא חלום. כי רק חשבתי שזה חלום. חשבתי שזה לא באמת חלום. נכון. יפה, אבל בטוחה. ואת בטוחה שזה לא חלום? את גם לא בטוחה, אבל את אומרת אולי כן, אולי לא. אבל זה מפחיד אותי מהצד שזה לא חלום. נכון. בוא נגיד אני מזדהה עם החלום הזה. מה זה, אם אני שואל אותך, את מפחדת, ואת אומרת לי לא. ואני שואל אותך למה, ואת אומרת לי כי, אז את מפחדת. נגיד, אני שם בנם דתי, אתה מפחד שיקרה לך? לא. למה לא? כי אלוהים שומר עליי. אז מה אמור להגיד? מה אמור להגיד? אז אתה מפחד כי אולי אלוהים לא ישמור עליך. נכון. אתה מפחד שאולי אלוהים יתבלבל, שאולי אלוהים ישכח אותך, שאולי עשית עבירות, שאולי פה, שאולי שם, שאולי אתה התבלבלת, שאולי משהו. אז מה? אני אסביר לך. מה שאמור להיות זה להגיע למצב אחר. כן. כששואלים אותך, את מפחדת? אז לא שאת לא מבינה מה שאלו. לא הבנתי. מה זאת אומרת לפחד? מה אתה מתכוון? תסביר לי. נסביר לכם. מה, את לא אכפת לך שזה יקרה? לא הבנתי. מה אתה מתכוון? למה ש... אוקיי, לא מבינה, או שזה כאילו המצב הכי אופטימלי, או אם אנחנו נדבר יותר בשפת בני אדם, כשאם אתה מפחדת מה, את אומרת לא. שאומרים לך, למה את לא מפחדת? אז במקום להגיד כי, להגיד כי, אם את אומרת כי, זה כאילו את אומרת, אני מבינה שאני צריכה לפחד, ואני לא מפחדת כי. כי אני תלויה במשהו. בדיוק, צריך להיות הפוך. כן. שמישהו אומר לך, את לא מפחדת? את אומרת לה לא. אני אומר לך, למה את לא מפחדת? אז את צריכה להגיד הפוך, למה שאני אפחד? אוקיי. אין סיבה למה אני לא מפחדת. אני לא מפחדת כי אין סיבה למה שאני אפחד. אוקיי. תבנת את הכוונה? כן. תסביר את זה. קשה עכשיו להסביר. אני יודע, כי הבנת את זה כזה... מובן? כן, כן, לא. תשמעי, אנחנו ככה לומדים. כן, כן, כן. אם מישהו שואל אותי לגבי פחד, אוקיי? אז אני אומרת, אם אני אומרת... אני רגע, תמחיש לך. אוקיי. תמחיש בבקשה. נגיד שירוץ מולך כלב נובח, את תברחי. עכשיו, אם יהיה פה כלב נובח, שיהיה קשור, והוא נובח עלייך, כן. הוא קשור, כן. וישאלו אותך, את מפחדת ממנו? את תגידי לא. למה לא? כי הוא קשור. כי הוא קשור.
אם אולי הקשור... אז הייתי מפחדת. עכשיו, אם אני אשאל אותך, תגיד, עכשיו, אם יש פה כלב, פיזית כלב, תחשבי שיש פה כלב, מפחדת ממנו? לא. למה לא? כי הוא קשור. עכשיו, אם אין פה כלב, ואני אשאל אותך, תגידי, אני מפחד מהכלב שנמצא פה? את תגידי לי, לא כי? לא. אז תגידי לי, למה שאני אפחד? נכון. עכשיו, תגידי, אני לא רואה אותו בכלל. עכשיו, בואי נלך דוגמה, נגיד, יש לי שאלה. את מפחדת מהרצפה? לא. למה את לא מפחדת מהרצפה? לא. עכשיו, את צריכה להגיד לי, כי משהו? או למה שאני אפחד ממנה? למה שאני אפחד ממנה? יפה, בדיוק. ככה זה צריך להיות. למה שאני אפחד ממנה בכלל? אז סוג של שפה דיבור שכבר מתרגלים אליה. לא, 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 זה לא בדיבור, זה לא בדיבור, זה פה במוח. במוח. זה לא שאני לא מפחדת כי היא הסיבה, אלא למה שאני אפחד. נכון. אין סיבה שאני אפחד. אוקיי. זה משהו אחר. עכשיו, מתי בן אדם מגיע למצב של למה שאני בכלל אפחד? מתי? כאשר הוא עובר על כל הפחדים שלו, ומבין בצורה אבסולוטית שגם אם זה יקרה לא יקרה שום דבר. ואז הוא יכול להגיע למצב של אני לא מפחד כי זה לא באמת משנה לי גם אם זה יקרה. אוקיי. לא בגלל שמשהו, אלא בגלל שגם אם משהו זה לא קיים, זה לא משנה. אל תגיד, הבנתי. בכל זאת, תני דוגמה. בואי ניתן דוגמה ספציפית. תני דוגמה. נגיד, תני לי דוגמה לפחד שנעלם לך באותו שבוע ושחזר. בואי ננתח דוגמה ספציפית. איזה פחד, נגיד, נעלם לך וחזר? נעלם וחזר. זה לא היה עכשיו משחקי מילים. אני רוצה שתביני את מה שאני אומר. לא, אני מבינה לגמרי. כאילו, אני מבינה מה אתה אומר. זה לפרק את הדברים. זה כאילו בצורה אחרת. אבל זה לא היה משהו, כאילו זה היה תערובת של דברים, אתה מבין? תחושות. כן. לדוגמה, הייתה לך תחושת פחד ש... יקרה משהו. לדוגמה, שיקרה מה? לא משהו. תלבישי, תלבישי, תני דוגמה. שלא יביאו אותי נכון, למשל. אוקיי, ואז באותו שבוע לא פחדת מזה. כן. אם היא תשאל אותך, תגיד, את מפחדת שלא יבינו אותך נכון? מה היית אומרת? לא הבנתי את העלום, לא פחדתי מזה. אם באותו שבוע, עוד פעם, באותו שבוע, כשהיית בשבוע שבו לא פחדת. אז לא הבנתי אותך נכון. אוקיי, אז עוד פעם. באותו שבוע שהייתי בסדר... ומה לא פחדת? לא פחדתי מכלום. לדוגמה, מה היה שבוע לפני? שבוע לפני שפחדת מזה ש... לא פחדתי מאנשים, למשל. לא פחדתי מאנשים. מה דוגמה? תני דוגמה ספציפית. לא פחדתי מ... זה נורא קשה להסביר, כי זה... לא, לא, זה לא קשה. זה אפשר. אם להתאמצע קצת, זה אפשר. לא פחדת מתגובות של אנשים. מתגובות של אנשים. טוב, זה אפשר, זה פשוט. כן. אוקיי, לדוגמה. שבוע אחד לפני שבועיים, נגיד, פחדת מתגובות של אנשים. עד כדי כך שאם מעדיפה להישאר בבית, כבר ללכת לאירוע. נכון. אז נתקלת באתר וראית וזה וזה וזה, ואז לא פחדת עם מתגובות של אנשים. אם הייתי שואל אותך באותו שבוע, תגידי לי, מה את עושה פה? מה, את מפחדת מתגובות של אנשים? מה היית אומרת לי? באותו שבוע? כן, מה היית אומרת? לא. אם שואל אותך, למה את לא מפחדת מתגובות של אנשים? לא, זה לא אמת. טוב, כן, היית אומרת לי ככה, ומה בלב שלך היה? למה באמת את לא מפחדת מתגובות של אנשים? היא ככה, כי לא הייתה לי תשובה, כי פשוט לא מפחדת וזהו, אני לא מעט. לא, אבל בואי תנסי להבין, אבל בואי תנסי להבין, למה לא פחדת? כי זה לא היה מספיק חזק, אם לא מספיק חזק זה לא היה חוזר עוד פעם. נכון. אז למה לא פחדת? איך זה שאת לא מפחדת מתגובות של אנשים? אוקיי, בואי נלך צעד אחד אחורה. למה פחדת מתגובות של אנשים אלה כתחילה? כי? כי זה כאילו מוריד את הערך שלי. לדוגמה, כי? נגיד, פחדתי מתגובות של אנשים כי זה היה מוריד את הערך. גורם לי לספק, לבלבול. שזה מוריד דרך עצמי, נכון? איזה סוג של ספק? ספק בעצמך, אני מתכוונת. כן. אוקיי. ספק ביכולות שלך. כן. ביטחון עצמי וכולי. אוקיי. עכשיו, ערך עצמי אחת, אני רוצה, אוקיי, עכשיו, אהבה עצמי וכולי. עכשיו, באותו שבוע, אם הייתי פוגש אותך, אומרת, תגידי מה, את לא פחדת מתגובות של אנשים? אני אומר לי, לא. הייתי אומר לך, תגידי לי, ואת לא מפחדת שזה עובד לך את ערך העצמי, שהייתי יגרום לך לספק ביכולות שלך, מה היית אומרת לי? גם לא. נכון. היית אומרת לך, איך זה שאת לא מפחדת שזה הוריד לך את הלחצים? מה היית אומרת לי? כי?
כי זה לא מספיק חזק. מה לא מספיק חזק? הפחד. לא, למה? אבל איך יכול להיות שבאותו שבוע לא פחדת שיגידו לך שאת טיפשה ושזה יוריד לך דרך עצמך? אני לא יודעת, אתה אלומה. אז אנחנו מדברים, אנחנו בקיבור. לא, אני ממש לא יודעת. אני ממש לא יודעת, זה משהו ש... לא, אבל היה משהו שגרם לזה לקרות. זה לא פתאום קם בבוקר ולא פחד. נכון, כי אני... היה משהו, תהליך קוגנטיבי שעבר לפני כן, תהליך שכלי שעבר. נכון, זה לא משהו שעשיתי במאמץ. אוקיי, זאת אומרת, לא חשבתי שאני צריכה לשנות את זה, פשוט זה השתנה, כי ראיתי... לא, זה השתנה מעצמו, כן, כי ראיתי מה, כי מה ראיתי באמת ש... ראיתי הרצאות שלך. כן, ברור, אבל מה... אבל זה לא ברור. לא, אבל איזה הבנה בהם, ההרצאות שראית הייתה הבנה מסוימת. איזה הבנה מתוכם גרמה לכך שפתאום לא פחדת. שזה דמיון. שזה לא אמיתי. זה דמיון, וזה לא אמיתי. לא. שמה לא אמיתי? כל הסרטים האלה. למה זה לא אמיתי? אבל הם אומרים לך שאת טיפשה, מכוערת, מה אני כאילו מה שאתה רוצה? כאילו, אוקיי, נחזור לעניין. אם באותו שבוע היה בן אדם ואומר לך, תקשיבי, את, מה את לא רוצה שאני אגיד לך? טיפשה, נגיד. נגיד שבאותו שבוע אמר מישהו אומר לך, תקשיבי, את טיפשה. כן. למה מפריע לך? לא. יפה, למה לא? כי החלטתי שטיפשה זה חכמה. יפה. השליתי הגדרות. יפה. אמרת לזה פעם קודמת, רק לא זכרת. יפה. זאת אומרת שלמה לא פחדת מתגובות של אנשים? כי אמרת, רגע, החסרונות שהם רואים בי זה בכלל יתרונות. נכון. או גם יתרונות. או גם יתרונות. יפה. ואז כל התחושה שלי, כל התחושה... עכשיו למה לפחד, תגידו לי שאני טיפשה, וואלה, טיפשה זה יותר טוב. אין לזה שום ערך, אין לזה שום משקל. יפה. עכשיו, זאת אומרת, יפה, למה? כי פתאום נכנס לך ספק, רגע, ואולי כן יש לזה ערך, ואולי טיפשה, כי ביום יום את כן מעדיפה חכמה ולא טיפשה. כן. תלוי באיזה שבוע. בשבוע הוא ממש לא הזיז לי. באותו שבוע? אוקיי, יפה, למה? כי בעצם החוסר פחד שלך היה תלוי במשהו. באמונה שאומרת שטיפשה... זה יותר טוב וחכמה. נגיד, נגיד. שבכלל טיפשות זה חוכמה. כן. עכשיו, וברגע שנכנס לך ספק בלב, עכשיו אם היית בטוחה כרגע, כרגע היית בטוחה ב-100%, שהדבר הכי טוב שיכולים לשבח אותך זה להגיד לך שאת טיפשה. היית מפחדת מכך שיגידו לך שאת טיפשה? לא. זאת אומרת, עכשיו באותו שבוע היית משוכנעת שטיפשה זה בכלל חכמה. אז לא פחדת. ואז מה קרה? המוח שלך, השכל התחיל לעבוד. רגע אחד. מי את מרמה? טיפשה זה טיפשה, אל תעשי פה קומבינות. נכון. נכון, אולי טיפשה זה גם חכמה, אבל זה גם טיפשה. נכון. ואת לא רוצה להיות טיפשה. ולכן, תחזרי לפחד מכך, שאולי תגיד לך שאת טיפשה. לעומת זאת, אמת? אחרת לכם פחד חזר. אם היית יודעת בוודאות שאני אחוז... אולי הייתי מתאמנת יותר. שמה? שמה? שטיפשה זה חכמה? כן, משנה את ההגדרות. כל פעם חוזרת על המנטרה הזאת בראש. ולא, לא מחזיק? לא מחזיק. אני כבר חוסף לך. בסדר. יש משהו אחר. תקשיבי לי. המשהו אחר הזה, אני לא מבינה מה. אני מסביר לך אותו עכשיו. אוקיי, אוקיי. לא, כאילו, זה נורא פסוק. לא עכשיו אתה מבינה מה זה, מי מבינה, היית עושה את זה. עכשיו אני מביא לך פתרון עוד יותר פשוט. תקשיבי, תראי. תקשיבי. אני אגיד את המילה טיפשה, טיפשה וחכמה. כן. אם אני אגיד לך, תקשיבי לי עכשיו, תחזרי חודש אחורה בציר הזמן. כן. אם את חושבת על עצמך, אני טיפשה. איך זה מרגיש לך, טוב או רע? טוב. אם את חושבת על עצמך, אני חכמה, זה מרגיש לך טוב או רע? לפני חודש. טוב. לא, לא טוב. לא טוב ולא רע? לא, כן. אוקיי, אבל טיפשה זה רע. כן, זה לא... בסדר, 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 בסדר. עכשיו, אם נחזור שבוע וחצי אחורה, את חושבת על עצמך, אני חכמה, איך זה עושה לך? בסדר. אם את חושבת על עצמך, אני טיפשה? גם בסדר. יפה. שווה? שווה, יפה. אם עכשיו אומרים לך, אם עכשיו אומרים לך, האם עכשיו את חושבת לעצמך, אני טיפשה, מה זה מרגיש לך? לא מרגיש לי כל כך. מה לא מרגיש לך? כאילו, לא נורא, כאילו... לא, אבל אם זה לא נורא, לא אכפת לך שאני עכשיו טיפשה. לא אכפת לי שאני עכשיו טיפשה. רגע. נכון. אז במה כן אכפת לך את הרגע? לא מזה. אז מה אכפת לך? לא מזה, לא יודעת. אז תגידי מה, לא, במה? לא יודעת.
למה, זו הדוגמה שהבאתי? כן, חשבת, באת, פחד מתגובות של אנשים. אבל זה לא דווקא טיפשה. יש לי דוגמה, כדוגמה. אוקיי. טוב, בכל מקרה, מה שרציתי להגיד, בואי נסיים דוגמה. ואני רוצה לסיים בדוגמה של הטיפשה, שהדרך להתמודד עם הפחד, נגיד לדוגמה, שזה ידפוק לך את הערך העצמי, זה רק כאשר תסכימי להכיל את המחשבה שבאמת אין לך ערך עצמי. רגע, חכי. אם את תברכי מהמחשבה שאומרת, אם את תגידי לעצמך, אני לא מוכנה להיות בלי ערך עצמי, את תמיד איכשהו תפחדים להיות בלי ערך עצמי. הדרך היחידה, כי תמיד אני צריכה להתעסק רגע, אם אומרים לי שאני טיפשה, אז יש לי ערך עצמי או אין לי ערך עצמי? הדרך היחידה להשתחרר מהפחד של להגיד לי שאני טיפשה, זה פשוט להגיד, כן, אני טיפשה, וזה רע, וזאת האמת, וככה זה, ובזה נגמר הסיפור. ואם את תצליחי, אם אספת אומר לי, מה תצליחי, את יותר לא מפחדת, כי אם גידי לך רגע אחד, מה, את לא מפחדת ש... לא, למה? מה, לא אכפת לך שאני לא אכפת טיפשה? לא, למה שהיא אכפת לי? למדתי להתמודד עם האמת, זאת האמת, מה האמת שאני טיפשה? אז זאת האמת, נגמר הסיפור, מה אני מתווכחת? רגע, וזה עובד על כל המישורים? כן. כן, כן, אני רוצה משהו אחד מרכזי שיפתור את הכל. כן, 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 זה בכל התחומים, אותו דבר. תני לי פחד אחר לדוגמה. אני מפחדת מכך ש... אל תחכי אותה להודעת, יאללה, תדעי זה פחד. פחד, לא ידענו מה, דחייה, אוקיי, דחייה, זה אותו דבר. לא, משהו שאת באמת מרגישה אותו, אני מפחדת מכך ש... דחייה, דחייה, שידחו אותי. מישהו ספציפי? כן, נגיד. אוקיי, אני מפחדת ש-X, אני אחוש, כן. ידחה אותי. נכון, זה משהו שאני יכולה לסבול, זה השורש של הפחדים שלי. ברצינות אני מדברת איתך. אז מה, זה לא מסדר. אני זה דרמטי, ברצינות. את דרמטית. נכון. טוב, אוקיי. לא, ברצינות. אוקיי. זה לא משנה מה תגיד, אני יודע מה השורש של הפחדים שלך, זה לא זה, זה אחד אחר, יש לו אבא. אני פגש איתה בשלום. מה הוא? אני נחפש אותו ביחד. אוקיי. אתה יודע אותו? אני... אתה חושב שאתה? אני יודע אותו. זה כמו שבתוכנית בחיפוש קרובים הזה, שמישהי איבדה את אבא שלה, אנחנו ביחד נלך ונמצא אותו. אני רק אתן, אוקיי, עכשיו בואי נתקדם קדימה. למה את מפחדת שהוא ידחה אותך? כי אם הוא ידחה אותי, אני ארגיש רע מכך ש... שאני לא שווה. אז מה את מפחדת? מכך שהוא ידחה אותך או מכך שתרגישי שאת לא שווה? שאני לא שווה. יפה, אז מה הפחד, מה הפחד הכי גדול שלך? שהוא ידחה אותך או שתרגישי שאת לא שווה? שאני לא שווה. אז היית כבר, הנה, מצאנו אחד אחר. תראי, בסוף, אם את תקשיבי גם לשיחות שלי עם אחרים, זה מתנקז לחוסר ערך עצמי, לאני כלום. נכון. אוקיי, אוקיי. עכשיו, אבל למה זה מעורר אצלי הכי הרבה טריגר? כאילו, למה זה, למה... כי זה מעלים אותך. מה מעורר הטריגר? הדחייה? הדחייה ממישהו. כי הדחייה זה ההוכחה שאת לא שווה. ואם את רוצה אותו, אז זה הוכחה כפולה ומכופלת שאת לא שווה. אז למה לא, למשל, דחייה מאיזה חברה? סתם, תשובה. כי ממנה את לא מצפה שלא ידחה אותך. את אותו בן אדם, את כנראה מעריכה פי 100, רוצה פי 100, מה שהוא אומר חשוב לך פי 100, ואם הוא יגיד לך שהוא לא רוצה אותך, כנראה שאת באמת על הפנים. וכמו אם אלוהים יגיד לך שאת לא שווה, באמת את בבעיה. אוקיי, עכשיו, עכשיו איך מתמודדים עם זה? אז בדרך הקומבינה אומרים, תקשיבי, את צריכה לשכנע את עצמך שלא שווה זה בכלל טוב. ואם תצליחי לעשות את זה, זה יחזיק לך שבוע. במקרה הטוב, זה מחזיק לך לנצח, אבל אף פעם לא תשלמה עם זה, כי תמיד בלב שלך אתה יודע, תמשיכי לפחד, את לא באמת יכולה בלב שלם. עכשיו תקשיבי. הדרך היחידה להיפטר מהפחד, מהדחייה, שבעצם גורר אחריו את הפחד להרגיש שאני לא שווה. כן. הוא, על ידי, זה יותר אכזרי ממה שנדמה לך, אבל זה יגאל אותך. על ידי שאת יושבת עם עצמך ושואלת את עצמך שאלה אחת, מה האמת? האם אני באמת שווה או לא שווה? מה האמת? עכשיו, אם האמת היא שאני שווה, ואת תדעי שאת שווה, לא תאמיני שאת שווה, את תדעי שאת שווה, okay. גם אם אלוהים יחדור בעצמו יגיד לך, תקשיבי, את לא שווה. זאת אומרת, לך תבדוק את עצמך עוד פעם, כי אני יודעת שאני שווה. אוקיי? אבל,
אם האמת היא שאת לא שווה, אז זה הרבה יותר גרוע מזה שמישהו אמר לך שאת לא שווה. כי יש, הוא אמר לי שאני לא שווה, ואולי הוא התבלבל. אם את כבר ראית האמת, את יכולת להגיד למסקנה שאת לא שווה, ואז את באמת בעיה, כי כבר גילית שבאמת את לא שווה. זה לא רק הוא אמר לי שאני לא שווה, אני באמת לא שווה, אני בטוחה שאני לא שווה. ואז יש לך רק ברירה אחת. אם זאת האמת, אז זאת האמת. זהו. מה זאת אומרת? אם האמת היא שאני לא שווה, אני צריכה ללמד את עצמי להכיל את האמת, איך עושים את זה זאת פעם יותר לעומק, אבל אני צריכה ללמד את עצמי להכיל את זה שאני לא שווה. עכשיו, אני לא אומר לך, תחשבי שאת לא שווה. אני אומר לך לדוגמה, נגיד שאת מפחדת ש-X ידחה אותך. למה אני מפחדת שהוא ידחה אותי? כי זה יגרום לי להרגיש שאני לא שווה. נכון. אוקיי. עכשיו, זה קומבינה. למה קומבינה? כי מה אכפת לי מה הוא יגיד זה? מה אני באמת שווה או לא? מה האמת? אני שווה או לא? עכשיו, מה שאת צריכה לעשות, ועושים ונעשה את זה, במבחינת תהליך, לבדוק האם באמת אני שווה? עכשיו, אם האמת היא שאני שווה, אז לא אכפת לי אם הוא ידחה אותי או לא. נכון. למרות שמצד שני אני רוצה להגיד לך שיכול להיות שמי בטוחה שאת שווה, גם לא היית רוצה שהוא לא ידחה אותך. כי יכול להיות שחלק מהסיבה שאת רוצה שהוא ירצה אותך זה כדי להוכיח לך שאת שווה. אוקיי. ויכול להיות שאם תהיה בטוחה שאת שווה, אז תגיד אז מה אכפת לי ממנו, בכלל יכול ללכת לזזל, הוא לא מעניין אותי בכלל. אני, מה אני צריכה אותו? נגיד. לא, תתבונני בזה, תתבונני בזה, כי חלק מהסיבה שאת רוצה אותו זה כדי להוכיח לעצמך שאת שווה. יכול להיות. למה את רוצה אותו? אז למה, למשל... כי זה הלך תערך העצמי. לא, אז למה למשל הוא ולא מישהו אחר? כי את חושבת שמאותו סיבה רק הפוך, קודם שאלת אותי את זה לחברה, עכשיו זאת השאלה הפוך. קודם שאלת אותי, למה לא אכפה לי שהחברה תגיד לי שהיא תזכה אותי? כי לא מעריכה אותה, וממנו כן, כתוב, מעריכה יותר. למה את רוצה שהוא יגיד לך שאת שווה ולא מישהו אחר? כי אם הוא יגיד לך שאת שווה, כנראה שאת באמת שווה. את רוצה להרגיש שאת בעלת ערך. זה לא תמיד עובד ככה. לא עובד ככה? לא, לא תמיד. לא, תבדקי. לא חושבת. מה לא, אז למה תפקו ולא אחר? כי יש אולי כאילו, זה לא חייב תמיד להיות קשור אולי, יש תכונות למשל שהן... שגורמות לך להרגיש יותר טוב. לא, לא בהכרח לגורמות... לא משנה, תעזבי, את לא רוצה... זה משנה אבל. לא, לא, בואי... לא, כי למשל, זה לא תכונות, אוקיי, נגיד זה תכונות שהן מאתגרות אותי, ולא בטוח שאפילו זה טוב. מה פירוש מאתגרות? גורמות לי להרגיש יותר משמעות, יותר משהו. נכון. נכון, נכון. זאת אומרת שאם הייתה לך משמעות פנימית מתוכך, אז לא הייתי צריכה אותו כדי שאתגר אותך. אז לא הייתי צריכה בכלל. נכון, רק אמרתי שצריך לזכור את זה. אוקיי. טוב, תסתכלי אותך. אם לא הייתי צריכה בכלל, הייתי יכולה... אם היה לך טוב עם עצמך ב-100%, לא הייתי צריכה אף אחד אחר שעשה לך טוב. זה לא מסובך לנוסחה הזאת. טוב. אם היה לך טוב עם עצמך ב-100%, לא הייתי צריכה מישהו אחר שעשה לך טוב. אוקיי. עכשיו תקשיבי. זה לא כזה פשוט, אבל אבל אם כבר טוב לך עם עצמך, זה מאוד פשוט שאת לא צריכה מישהו אחר, okay. כבר טוב לך עם עצמך. Okay. אם, זה לא פשוט להיות עשיר, אבל אם אתה עשיר, אז אתה לא, אז אתה עשיר וזהו. אוקיי. Okay. תקשיבי, תראי, כל פעם. הרעיון אומר, הרעיון שלי אלייך הוא כזה. ברגע שאת מפחדת ממשהו, okay. את צריכה לבדוק מה אני מפחדת, ונגיד לדוגמה בפחד הזה, אני מפחדת מדחייה, okay. כי אני מפחדת להרגיש חסרת ערך. אוקיי. להרגיש שאני לא שווה. עכשיו, מה שאת צריכה לעשות, זה לעשות סטופ לאמונות שלך. לשאול את עצמך, אני עכשיו רוצה לדעת מה האמת, האם אני שווה או לא שווה. ניסיתי לעשות את זה. ומה גילית? כלום. שמה? כלום, לא הגעתי. זאת אומרת, שיכול להיות שלפעמים אני ככה, לפעמים אני ככה. אז מה, ומה את באמת שווה או לא? לפעמים, לא, כאילו, כן ולא. אני בטוחה שזאת התשובה. זה מה שהגעתי, כאילו... בואי נגיד שכן, בואי נגיד שכן. כן. אוקיי, הגעתי למסקנה... אבל אני לא מאמינה בזה. אני עדיין לא מאמינה בזה. כי את עדיין רוצה לדוגמה לחשוב שאת יותר שווה ולא שווה. נכון. יפה. כי אם היית אומרת, אוקיי, זאת האמת, ובזה נגמר הסיפור, אז בזה נגמר הסיפור. נכון. לא. אני הבנתי שזאת האמת, עכשיו אני צריכה למצוא מישהו שיגרום לי לחשוב שאני יותר שווה ולא שווה. אז את מתה בפחד לגלות שאת גם לא שווה. אבל מה זה הפחד המטומטם הזה? פחד זה התנגשות של רצון.
אני רוצה להרגיש שווה. כן. פלוס, אני מבינה שאולי אני לא שווה, שווה פחד. בסדר, אז אני לא שווה. הרבה יותר זרית. לא, אני אומרת, בסדר, אז אני לא שווה. So, יאללה, אני ממשיך הלאה. אז למה את רוצה להרגיש יותר טוב? אני לא יודעת. אבל את לא באמת חובה את הסור יאללה. אני לא מבינה מה, כשאתה אומר לחוות, מה זאת אומרת לחוות? כשאת אומרת, כשאת אומרת, אם אני לא שווה, תקשיבי. כן. כשאת אומרת, אם אני לא שווה, זה לא שווה, מה אכפת לי? את מדברת מתוך רגש או מתוך הבנה רק? מתוך הבנה. כי אם באמת היית מרגישה את זה, אז גם לא הלך פחד מתחייה, היית אומר, בסדר, אז הוא ידחה אותי, אז אני ארגיש שלא שווה, אז הוא לא שווה, מה הבעיה? מה זה להרגיש? אני לא מבינה. מה זה להרגיש לא שווה? תקשיבי. דמייני את הוא שאת רוצה אותו. כן. שאת רוצה שהוא ירצה אותך. כן. דמייני, כאילו, דמייני את זה. עכשיו, דמייני שהוא דוחה אותך, הוא אומר, תקשיבי, מי את בכלל? נכון. כאילו, את לא שווה, ולא שהוא גורם לך להבין שאת לא שווה, הוא אומר לך. את לא שווה, איך בכלל חשבת? את לא כלום. אז אני עושה את זה בראש כל הזמן. רגע, עשי, עכשיו. יפה. עכשיו, אוקיי, אבל מה אכפת לך? מה נורא לך? מה נורא לך? שהוא אמר לך את זה? או נורא לך שאת באמת מרגישה, וואלה, אני לא שווה? שאני מרגישה. יפה. עכשיו, כשאת אומרת, נורא לי שאני מרגישה שאני לא שווה. מה האמת? עכשיו, אם באותו רגע, יש לי שאלה, כשאת מרגישה שאת, שהוא אומר לך, תקשיבי, את לא שווה. כן. כמה אחוזים את מרגישה שאת לא שווה? 50% או 99%? 99%. יפה. אבל לכאורה, זה שקר. אוקיי. מה האמת שלך? תקשיבי. מה האמת שלך? שכמה את שווה וכמה את לא שווה? נגיד 50-50. 50-50. יפה. עכשיו, אם בא בן אדם ואומר לך, את לא שווה. איך יכול להיות, עכשיו, ואם זה גורם לך להרגיש שאת לא שווה 99%, מה זה משפע אותך, באמת או בשקר? בשקר. של מי שלך? שלי. זאת אומרת, את בעצם משקרת את עצמך. נכון. זאת אומרת, את אומרת, נכון שאני יודעת שבאמת אני גם שווה וגם לא שווה 50-50, אבל בוא נשקר את עצמי, בוא נגיד לעצמי שאני לא שווה 99%, ואז נסבול. למה אני עושה את השקר הזה? למה אני חלת היום? כי את לא בטוחה שאת באמת 50-50. אוקיי. כי את אומרת, ואם אני באמת 99%, ורק התבלבלתי וחשבתי שזה 50-50, אם באמת 99% זה משווה. אז אני משקרת גם לצד השני. ונכון, גם את מה זה לא לצד השני? שלפעמים פתאום אני מרגישה... היי, כי את מאוד שווה. נכון. אז זה גם. ודרך אגב, זה התשובה למה ששאלתי לפני שנייה. למה אני משקרת את עצמי שאני לא שווה 99%? כי בתמורה את מקבלת שאם הוא כן ירצה אותך, וואו כמה טוב אני ארגיש. נכון. כי אם את יודעת מראש שאת 50% שווה, 50% לא שווה. עכשיו גם אם אלוהים בכבודו ובעצמו ירצה אותך, את לא יכולה להגיד שאת שווה יותר ממה שאת. נכון. כי את אשת אמת. איך אשת אמת שיודעת את האמת ונצמדת אליה יכולה להרגיש מהם שהיא יותר ממה שהיא. אף אחד לא יכול לתת לך כלום, אף אחד לא יכול לראות לך דרך העצמי אם את נצמדת לאמת של מה שאת באמת. אוקיי. אני אתן לך עוד דומה, נגיד לדומה, נגיד שאת לא רוצה שיגנבו לך את האייפון. נגיד. יש אייפון? לא. מה יש? אריקסון. את לא רוצה שיגנבו לך את הסמארטפון. עכשיו, למה את לא רוצה שיגנבו לך אותו? כי את אומרת הוא... שלי. נכון. הוא עושה לי טוב, הוא שלי. עכשיו, מה האמת? הסמארטפון הזה הוא באמת שלך. האמת שזה הבאת דוגמה ממש לא טובה. כי הוא באמת לא שלך. לא, כי לא, ממש לא אכפת לי מגנבו. לא, לא אכפת לי. יש משהו שאכפת שיגנבו לך את כל מה שיש לך. אם ישדדו אותך ואם יחתכו לך את היד. טוב, זה כבר משהו אחר. אז הנה, נדבר על זה. אוקיי. יחתכו לך את היד. אני פה, כן. אוקיי, אכפת לך? ברור, שלי. סליחה, את עד שלי? מה אתם עושים? שלי? שום פנים באופן. עד שגידלתי אותה. בסדר, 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 בסדר. עד שגידלתי אותה, ברור, את המס, אכלת כל כך הרבה, גידלת אותה. עכשיו תסתכלי, תראי, תסתכלי. מה האמת? שהיד הזאת עושה לך כל כך טוב, אם לא הלך יד. עכשיו, פעם, זה כבר שאלות שהן יותר עמוקות, כי אנשים מפחדים לחשוב על דברים כאלה. זה לא יודע, כאילו מה, אני השתגעתי, איך אני חושבת. אבל אם תחשבים בהיגיון ברציונל, אם לא הייתה לך יד, יש לי גם הרבה יתרונות. הייתי מתרגלת לזה. כן, בכל מידה שאני מתרגלת לזה, דוגמה, הייתי מתרגלת לזה. איזה, מה לא טוב, מה טוב בזה שיש לך יד, שאת יכולה להגיד לעשות יותר דברים? אז יודעת מה טוב בזה שלא תהיה לך יד? שתעשי פחות דברים. אה,
מה טוב לעשות יותר טובים? שהחיים יותר מעניינים. נכון. מה טוב בזה שלא תלחד? שהחיים יהיו יותר משעממים. מה טוב בזה שהחיים משעממים? מה טוב בזה שהחיים יהיו מעניינים? עד אחר כך תקשיב את מה שאנחנו מדברים עוד 100 פעם, בסדר? כי יש פה מהלך. אוקיי. מה טוב בזה שהחיים יהיו מעניינים? מה זאת אומרת? כי חלק כיף לחיות. ריגוש. ריגוש. כן. לדעת מה טוב בזה שלא תלך יד. כי אם לא תלך יד תוכל לעשות פחות דברים, החיים הוא משעמים ואז לא תתרגשי. אוקיי. ולמה זה טוב שאני לא אתרגש? נכון. מה טוב בלהתרגש? ריגוש. מה רע בלהתרגש? מה רע להתרגש? הריגוש הרע. נכון. אבל כל דבר טוב יש בו גם רע. בגלל זה שיש לך יד, את עושה יותר דברים, החיים שלך יותר מעניינים, יש לך יותר ציפיות, ולכן את יותר מתרגשת, ולכן את גם יותר סובלת. אבל אם מראש היית נולדת בלי ידיים, נגיד, או לא היה לך ידיים, במילא היו פחות דברים שמרגשים אותך, אבל במילא גם היו פחות דברים שמחזבים אותך. עכשיו, אם היית מחושבת על זה ברציונל, אז מה אכפת לך שחתכו לך את היד? אוקיי, אז לא תהיה לי יד, ואני לא אעשה דברים, אני לא אתרגש, וגם לא, אני לא אתחזב. עכשיו, האם זה אומר שאני אמורה להעדיף שלא תהיה לי יד? לא, אבל זה שווה. מההיבט הזה זה שווה. אוקיי. זאת אומרת שריגוש, זאת אומרת חרדה זה ריגוש רע? ברור. מה זה חרדה? רגש רע. רגש רע. נכון. מה ההפך של חרדה? נגיד תשוקה, אופטימיות, את כמהה למשהו, את אומרת, וואה, הלוואי שזה יקרה. יש הלוואי שזה לא יקרה ויש הלוואי שזה יקרה. נכון, כי כשאני חווה את הרע, אז אני חווה גם את הטוב באותה עוצמה, אוקיי? ואני לא רוצה לוותר. ושניהם נובעים מזה שאת מתרחקת מהאמת. נכון. ואני לא רוצה לוותר על הטוב, אז אני לא יכולה גם לוותר על הרע, נכון? זאת אומרת, אם אני אהיה בטוב בעוצמות, אז גם ברע אני אהיה בעוצמות. כאילו בעוצמה שבת. אם תצמדי לאמת. אנחנו לא באמת. לא, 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 אמרתי אם, אם. כן. אם תצמדי לאמת, ותמיד זה הכל יראה לך שווה, מה תקבלי בתמוכה? אין לך הרדות, אבל גם אין לך ריגושים טובים. אם היית אומרת לעצמך, מה האמת? שאני 50% שווה, 50% לא שווה? אוקיי, סדרנו. ולא היא נותנת לשום מחשבה להיכנס לך לראש ואומרת לך אחרת, אז לא היית מפחדת שידחו אותך, כי בכל מקרה אני יודעת מה אני שווה, 50-50 וזהו. אבל מצד שני, גם אף אחד לא יכול לרגש אותך, לא יכול להחמיא לך, לא יכול לרגש אותך, לא היית יכולה לדמיין שמישהו מחמיא לך, לא, כל התחושות הטובות האלה גם הוא נלמוד. כי היית אומרת, רגע, אף אחד לא יכול להחמיא לי שאני שווה, כי מה שאני כבר שווה, אני יודעת. ואף אחד לא יכול לשקר אותי שאני שווה יותר, כי אני לא מאמינה לשקרים. מי נמצא במקום הזה? איזה מקום? במקום הזה שווה. אני מסביר לך איך עובד המשחק. אני לא אמרתי לך תהי שם, אני רק מסביר לך איך עובד המוח. הבנתי, לא מתאים. כאילו, לא, כי מה זה לא, זה... רגע, תסביר, את הבנת את זה? אני הבנתי את זה. מה יקרה אם תצמדי לאמת שאומרת, תראי, את אמרת לי פחד מדחייה. את אמרת לי פחד מדחייה, נכון? נכון. למה? כי גרום לי להגיש שאני לא שווה. נכון. עכשיו, אם את בודקת את האמת, רגע, ומה האמת, אני שווה או לא? וואלה, 50% לא שווה. נכון. לפעמים ככה, לפעמים ככה, בסוף ממוצע, שווה ולא שווה, זה רק יחסי, יחסי זה לא משנה, אין הבדל בין השניים, לא אכפת לי אם אני שווה או לא. אוקיי, עכשיו, אם את תצמדי לתפיסה הזאת, האם הפחד של, אני מפחדת שידחו אותי, קיים? לא. לא? אבל מה לקחו לך? את הטוב. את הטוב של... לפרגן לך, להחמיא לך, שישבחו אותי, שיבחו לי כפיים, שיגידו לי כל הכבוד שהצלח. תחשבי על כל הדברים הטובים שקרו לך, ושקורים לך, ושאת חושבת שיקרו לך בזכות זה, שאת כן רוצה להיות יותר שווה מלא שווה, שזה נקרא לשקר. נכון. להגיד, אני רוצה להיות יותר שווה מלא שווה, כשבפועל את יודעת שאת באמת זה אותו דבר, ואת יודעת שאת באמת זה לא משנה, ואת יודעת שאת בסוף זה אותו דבר, לא, אני מבינה שאין הבדל בדבר לפורו, אני מבינה שבסוף זה הכל סובייקטיבי, אני מבינה שזה לא משנה, אני מבינה שאני בסוף לא דבר, אבל אני עכשיו אגיד שאני רוצה יותר להיות שווה ולא שווה, כאילו בוא נעקם את המציאות. אוקיי. אוקיי, את מעקמת את המציאות. זה אחרי שאתה נמצא כבר
באמת? כן, אבל בתת מודע שלך, באופן יחסי, את כבר הבנת שזה לא באמת משנה, כי זה לא באמת... אז איך עושה מניפולציות על המניפולציה? המוח שלך הוא מספיק חכם בדברים האלה, הוא מביא את הקומבינות מעצמו. רגע, בואי נעבוד, נסה להבין. אבל אתה יודע גם לא להזדהות איתו מתי שבא לך, נכון? כן, אבל לפעמים את מתאהבת ביותר מדי, אז אחר כך שאתה אומר, טוב, אני לא רוצה להזדהות איתך, אי אפשר, את כבר נכנסת איתו כבר לאותו ספינה. עכשיו את אומרת, אני רוצה לברוח החוצה, כבר באותו... מחוברת עליו בעזיקים. עכשיו עוד פעם, תקשיבי. האם פעם קרה לך דבר טוב מכך שהרגשת שאת שווה? פעם שאמרו לך שאת שווה? פעם שימחו אותך במשהו? פעם פרגנו לך על משהו? או שכל חייך אמרו לך, את לא שווה, את לא שווה, את לא שווה. דרך אגב, דרך אגב, מה היה קורה אם כל החיים אומרים לך, את לא שווה, את לא שווה, את לא שווה, מה קורה? היית מפחדת כמו דחייה? גם לא היה ערך לשווה. כן, אבל אם כל החיים אומרים לך, את לא שווה, היית מגיע למצב שאת לא מפחדת כמו דחייה, את באה, בקשת נדבה. תגידי, לא, בסדר, אני אין בעיה, אני רגיל. זה לא משנה לי, אני כבר רגיל לזה. אוקיי, אז היה לי... זאת אומרת, אם היו כמה מורידים אותי ולא היינו אותם להרגיש שווה, אז זו הייתה האמונה הבסיסית שלי. כן, אבל אז לא היו יכולים להאמין עליך שאת לא שווה. לא היית מפחדת לחשוב שאת לא שווה, כי את כבר חושבת שאת לא שווה. אוקיי. אם מגיל אפס, הוא דוחפים לך ראש, תקשיב, את לא שווה, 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 והיית משתכנעת שאת לא שווה, אז לא היית מגיעה למצב שלך שבגיל כל כך, כאילו אם הוא מרביצים לך בהתחלה, לא היו יכולים להרביץ לך. אבל אם זה מסר כפול? אז יש לך ספק. נכון. אז הסיבה שיש לך מרגע, אז אני שווה או לא שווה? נכון. עכשיו תקשיב, עכשיו בוא נראה פעם, עכשיו תראה. מאחר, אני אשאל אותך עוד פעם מה שאלת אותך קודם. תראי, אני לא רוצה שידחו אותי, פחד מדחייה. אני לא רוצה שידחו אותי כי זה יגרום לי להרגיש שאני לא שווה, חסרת ערך לא שווה. חסרת ערך לא שווה. חוסר ערך עצמי. עכשיו תראי, שאני כלום, שאני סתם, שאני זפל, שאני אפס. עכשיו תראי, אם לא היה אכפת לך להיות שווה או לא שווה, לא היית מפחדת מדחייה. נכון. עכשיו, אכפת לך להיות שווה או לא שווה. את אומרת, לא, אני רוצה לחשוב שאני שווה, אני רוצה להרגיש שאני שווה. נכון. עכשיו תראי, האם בזכות זה שאת רוצה להרגיש שאת שווה, האם בזכות זה קרו לך דברים טובים בחיים? לא. לא? לא. האם פעם הרגשת שאת שווה? הצלחת פעם במשהו? אמרו לך פעם כל הכבוד על משהו? כן. זה עשה לך טוב? זה תלוי איפה. עשה לך טוב? לא תמיד. אף פעם לא שמחת? לא, כן, זה נורא תלוי בסטייט אוף מיינד שלי, איפה שהייתי באותו מקום. טוב, טוב, יש לי שאלה. אם אותו אדם... תגיד לך שהוא רוצה אותך, נגיד. כן. זה יגרום לך להרגיש את שווה? כן. יעשה לך טוב שזה גורם לך להרגיש את שווה? כן. אם לא כל כך, אם לא כל כך. לא כל כך. אם לא כל כך, אז זה גם לא כל כך יעשה לך רע, אם נגיד לך שאת לא שווה. וזה לא יכול להיות יותר. זה לא בעד ככה. אה? תבדקי רגע, תבדקי. אם לא אכפת לך שיגנבו לך 100 שקל, אז גם לא אכפת לך שיתנו לך 100 שקל, את לא מבינה זה אותו דבר? לא, אם ילך לך לאיבוד שקל, את ירגש אותך? כן. לא, כאילו אם ילך לך לאיבוד זה ידכה אותך? כן. ואם תמצאי שקל, תשמח אותך? באותה מידה. כן. יפה. ואם ילך לך לאיבוד 10,000 שקל, ילך רע? כן. ואם תמצאי 10,000 שקל, ילך טוב? כן. למה? בכמה? באותה מידה שהיה ההפך שלו. זאת אומרת, אם את אומרת, תראה, אם אותו אדם יגיד לי שהוא הכי אוהב אותי בעולם, שהוא רוצה אותי ושאני שווה, וזה יגרום לי להרגיש שאני שווה בחסרת ערך, וזה לא כל כך ישמח אותי, זה לא יעשה לי את זה יותר מדי, אז גם אם הוא יגיד לך שאני לא שווה, זה לא יעשה לך את זה יותר מדי. או לא בגללו לפחות, זה לא קשור אליו בכלל. זה לא קשור אליו. זה לא קשור אליו בכלל, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, לא אכפת לי. נכון. זאת אומרת, שאם את אומרת, אני מפחדת מדחייה, אז אולי זה לא פחד מדחייה, אבל אם את אומרת, אני מפחדת מדחייה, זאת אומרת, שאת בעצם תהני אם לא ידחו אותך באותו עוצמה שאת מפחדת מהדחייה. נכון. מה את מבינה? שזה הצד השני של המתרס. אבל זה בדיוק אותו דבר, זה לא... נכון. זה מקשר לטוב והרע שאני חווה באותה עוצמה, חרדות,
העוצמה של החרדות וההיי שאני נמצאת בו. אבל אני רוצה שתראי את זה. אני לא מראה על הפחד מדחייה. אני רוצה שתראי בעין, בעין תראי למה אני סובלת מדחייה, כי אני חושבת בזכות זה להרוויח את ההנאה שאני אקבל כשלא ידחו אותי. אוקיי. את הולכת לעבוד. כן. ואת מתאמצת, נניח, ולא בא לך. את אומרת, אוקיי, אבל בתמורה אני מקבלת כסף. כן. את משקיעה כסף בעסק, ואת אומרת, אני מאבדת כסף. כן, אבל בתמורה אני מתכנת להרוויח. נכון? יפה. עכשיו אני אומר אותו דבר. כאשר את מפחדת מדחייה, וזה ממלל אותך הפחד הזה, תגיד לך, כן, אבל אני מפחדת עכשיו כדי שתהיה לי את האפשרות ליהנות מכך שכשירצו אותי. כאילו, תראי בעין שעל כל טיפה שאת מפחדת, יש לך בראש פנטזיה כמה טוב יהיה לך אם יגידו לך כן ולא לא. נכון. תסביר לי את זה. ככל שאני ארצה יותר שיקרה משהו, אז, או ההפך, ככל שאני לא ארצה שיקרה משהו, אז אני תלויה בעצם על הטוב, משהו כזה. לא, את תסביר לגב השפה שלך. אבל לא תחזבר את זה. את תנסי להתבונן. אוקיי, אני אביא דוגמה. אוקיי? אם אני רוצה למשל בחור, והוא דוחה אותי, לא. לא הוא דוחה אותך, אלא הוא לא רוצה אותך. יש איזושהי דחייה. את חווה הרבה מאוד דחייה, שהוא דוחה. אני חווה הרבה מאוד דחייה. ככל שאני אחווה יותר דחייה, ככה זה בעצם מראה לי לצד השני, שאני רוצה, שאני חושבת שיעלה את הערך. ומה את מפחדת? להבט. מה הדחייה? נכון. למה? כי זה יגרום לי להרגיש שאני לא שווה. נכון. מסקנה, אם הוא לא ידחה אותי, זה יגרום לי להרגיש שאני שווה. נכון. ואז, אם רע לי, ואם אני ארגיש שאני לא שווה, זה יגרום לי לרצות להתאבד, נגיד שכן, כן. מסקנה, אם הוא ירצה אותי, וזה יגרום לי להרגיש שאני שווה, זה יגרום לי לרצות לחיות. זה יעשה לי, זה ייתן משמעות לחיי. אוקיי. עכשיו אני רוצה... אם אגיד לי שאני לא שווה, זה ירוס לי את משמעות החיים. מסקנה, אם אגיד לי שאני כן שווה, זה ייתן לי משמעות לחיים. נכון. זה אומר שאני לא מרגישה שיש לי משמעות, לפני. לא, ברור, אבל זה אומר גם שאת מחפשת אותה, ואת רוצה להשיג על הדרך זה. זאת אומרת, שעל כל פעם שרע לך, את בעצם בונה... עכשיו תראי, אם נגיד לדוגמה את מפחדת מדחייה, וידחו אותך. ואת ממשיכה לפחד מדחייה, ועוד מישהו ידחה אותך, ועוד מישהו ידחה אותך, ועוד מישהו ידחה אותך, ופתאום תכירי מישהו שלא ידחה אותך, על כל הפעמים שפחדת מדחייה, עכשיו, כמה שעה לך רע קודם, עכשיו יהיה לך את ההפך של הטוב. זה כמו קפיץ. אם תפתחי אותה לפה, הוא יהיה בדיוק אותו דבר. יהיה לי את ההפך של הטוב? כן, את אותו הפך בטוב. בטוב, אוקיי. כן, זאת אומרת, אם נגיד 10 אנשים דחו אותך, כן. ואחת עשרה אמר לך כן, ואת מספיק תאריכי אותו, אז כמה שהם דחו אותך, כמה שזה עשה לך רע, עכשיו יהיה לך טוב פי 10 מזה שהוא לא דחה אותך. אוקיי. תן לך דוגמה. אם נגיד לדוגמה, יש בחורה שאף אחד לא אומר לה לא. כמה היא מתרגשת כשלא אומרים לה לא? לא מתרגשת. ואם יש בחורה שכל החיים אמרו לה לא, ופתאום עשתה איזה שינוי ואומרים לה כן. כן. כמה היא מתרגשת? אין לי זה חבל אותו. נכון. זאת אומרת שעל כל פעם שהיא סבלה, היא בעצם נהנית במקום אחר. נכון. ואם יש בחורה שכל החיים דחו אותה. כן. עוד פעם מישהו דחה אותה, אכפת לה? קצת. נכון. ואם יש בחורה שאף פעם לא דחו אותה, ופתאום מישהו דחו אותה, מה קרה? נחרב לעולם. נכון, נחרב לעולם. נכון. זאת אומרת, על כל פעם שנהנית, את צריכה לשלם מהכיוון ההפוך. נכון. כל פעם שתסבלי, את תרוויחי מהכיוון ההפוך, בהפך שלו. אני מבינה את זה, אבל ברגע זה לא ככה. למה זה לא ככה? כי את ביום יום לא זוכרת את זה. נכון. למה? כי מאוד תזכרי את זה, תשארי בנטרלי. נכון. אז ביום יום את משקרת את עצמך, באופן מודע ולא מודע, ואת גורמת לעצמך לחשוב, לא נכון, מה פתאום, עזוב, אם יגידו לי שאני יש לי ערך, זה רק טוב, זה רק טוב, אין בזה רע, לא נכון, אלוהים הוא רק טוב, הכל לטובה, זה רק לטובה, ואם זה רע, זה רע הכי... כן, אבל אז מה קורה, אבל אז מה קורה, כשאת מתבדה, את אומרת, מה באמת, אבל חשבתי שזה רק טוב. נכון. אוקיי, נעים מאוד, תפגוש את הרע. נכון. הרי למה, מי העם שהכי סובל בעיקרון? היהודים לצורך העניין, 3,000 שנה. כן, אוקיי. מי נמצא לו? עכשיו למה? מה הסיפור? עכשיו תביני, מה התפיסה של הדת אומרת? אלוהים הוא רק טוב. ככל, אלוהים רוצה רק אותנו. אנחנו העם הנבחר, אנחנו רק ורק ורק ורק. ו-
וזה לא באמת ככה, כי אתה כל יום בבוקר מתעורר מחדש, אומר, אם אני נבחר, למה הוא מצליח יותר? אם אני לא אוהבתי, למה הפוך? אבל אם מלכתחילה היית מבין שהכל זה רק משחק, ושאתה לא באמת נבחר, אתה גם נבחר וגם לא נבחר, הוא גם אוהב אותך וגם לא אוהב אותך, הוא גם חייב לך וגם לא חייב לך, ואתה גם טוב וגם לא טוב, וכל שאר הסיפורים, אז לא היית מופתע כל פעם מחדש. אוקיי. זאת אומרת שכל פעם שקראת אגדה שאומרת, ואז מחר הוא באושר ובאושר על עצמו מזה, ושלט את עצמך שאולי בסוף יהיה רק טוב, ככה זה חזק לי את הצד השני. ככה מצד אחד זה נתן לך להתענג יותר על הפנטזיה, אבל מצד ש... ואז נהנית יותר מהגלידה והקצפת, מצד שהיא צריכה יותר לרוץ על הליכון בחדר כושר. נכון. או לא לאכול משהו אחר. נכון. נכון. מבינה? עכשיו אם את מודעת לזה בזמן אמת... אני לא מודעת לזה, זאת הבעיה. אם את מודעת, או ככל שאת יותר מודעת לזה בזמן אמת, אם מישהו עכשיו בא ואומר לך שהוא אוהב אותך, אם תוך כדי שהוא אומר לך שהוא אוהב אותך, את זוכרת רגע אחד, אם עכשיו יהיה חשוב לי שהוא אומר לי שהוא אוהב אותי, אני אחר כך אצטרך לפרוע את הצ'ק כשהוא לא אוהב אותי, או כשאני מפחד ש... עכשיו אם היית זוכרת את זה, אז... או שהיא מתעלמת מזה שהוא אומר לך שהוא אוהב אותך, ואז לא אכפת לך שהוא אומר לך שהוא לא אוהב אותך, ולא לך הרדת את אישה ולא כלום, או שהיא אומרת, אין בעיה, אני מוכנה ליהנות מזה שהוא אוהב אותי, אבל אם פתאום את מחל לפחד שאולי לא אוהב אותך, את אומרת, ולמה אני מפחדת? אז לא, אתה מפחד, מה, את לא זוכרת? לא זוכרת שחתמת על הצד, מה זאת אומרת? מה הכוונה? ברגע שהוא אומר לך שהוא אוהב אותך ושמח, באותו רגע כבר היא צריכה מראש לראות מה את הולכת לשלם על זה אחר כך. אוקיי. עוד, הבנת? הבנתי אותך. תסבירי את זה. שאני צריכה תמיד להסתכל על שני הצדדים, נכון? זאת אומרת על הלדות. לא, את לא צריכה, את יכולה. לא, אני צריכה בשביל לא לסבור. כן, בשביל צריך. בשביל צריך. כן, אוקיי, מה זה בפרקטית? לדוגמה? לדוגמה, אם בחור יגיד למשל שהוא אוהב אותי, ואני... נגיד שמישהו ילך כמה את יפה. עכשיו יש לך בחירה, אני יכולה להתעלם ממנו. נכון. נגיד שעכשיו איש עיוור יגיד לך שאת מכוערת, אכפת לך? לא. אם איש עיוור יגיד לך שאת יפה? עיוור? את אומרת לו, אולי הוא כן רואה אותי. איזה, שאלתי אותך על מכוער, יגיד לך את מכוערת, לא שאלת אותי עיוור? נכון. אומרת, לא, מה אכפת לי, עיוור. יגיד לך שאת יפה. עיוור? כן, אותו אחד. אוקיי, את תרצי להגיד רגע, אולי הוא כן רואה? לא, לא, בוא נלך, את יודעת במאה אחוז שהוא ידע. כן. נניח, זה עזר לך? לא. יפה, עכשיו. אם בבן אדם אחר ואומר לך, נגיד שאת יפה נניח, ועכשיו יש לך בחירה. את יכולה לבחור, האם אני רוצה להתייחס אליו כאילו אדם עיוור אמר לי את זה, ולהגיד, טוב, מה אכפת לי? זה לא, אין לזה משמעות, אני בכל מקרה טובה איך שאני, אני בכל מקרה רע איך שאני, יופי זה יחסי, זה לא משנה. כן. יש לך אפשרות כזאת, ואז מה יקרה? ואז לא יהיה אכפת לך, שאחר כך שגידו לך, תראי, את מכוערת, את לא נראית טוב, את ככה וככה. נכון. כי מלכתחילה לא יהיה אכפת לך, לא התרגשת כשאמרו לך כמה את יפה, אז גם לא אכפת לך שאמרו לך אחר כך כמה את מכוערת. נכון. נגיד, אבל. אם כשאת אומר לך מחמאה, את אומרת, לא, אני רוצה ליהנות, אז את צריכה לדעת מראש רגע אחד, אבל אני אחר כך, אם מישהו יגיד לך משהו טוב, וזה ישמח אותך, אחר כך את תסבלי מאלה שלא יגידו לך את זה. נכון. אתן לך דוגמה נוספת. אני מבין. נגיד שמישהו יגיד לך שאת חכמה. יגיד לך, תקשיבי, את הכי חכמה בעולם שפגשתי, לא יודע, אשבח אותך, נגיד. ותתלהבים מזה, בפעם הבאה שהוא יגיד לך, תקשיבי, מוצא חן בעיני מה שאמרת, זה יפגע בך. רגע, למה פעם קודמת אמרת, אני מאוד חכמה, ועכשיו אתה אומר פחות? ככל, אפילו אם הוא ישבח אותך פחות, זה ידכה אותך. רגע, אבל כאילו, אתה יכול לדעת משהו? אתה אמרתי? אני לגמרי. אם מישהו אומר לך, את הכי חכמה בעולם, וזה מוצא חן בעיניך מאוד, אתה מפחד לאבד? אפילו אם הוא יגיד לך שאת חכמה, אבל הוא יגיד את זה פחות מהפעם הקודמת, זה כבר יסבך לך את המוח. אוקיי. אבל אם מלכתחילה תגיד לעצמך, אוקיי, עכשיו יש לי בחירה. אני יכולה לבחור ליהנות מזה שהוא אומר לי שאני משהו, אבל אני צריכה לדעת, סליחה, בוא נלך הפוך. אני יכולה לבחור לא ליהנות מזה. לא ליהנות, ואז... זה בהנחה שאתה במקום שלם עם עצמך. לא, במקום שאתה מסתכל, אתה אומר, מה האמת? הוא אמר לי שאני חכמה, הכי חכמה בעולם. מה האמת, זה נכון או לא? אוקיי. מה האמת, שזה לא משנה, שזה גם וגם, ובזה נגמר הסיפור, ולא אכפת למה הוא אמר. כן. אז גם אם הוא מגיע לך שאת טיפשה,
מה האמת, שזה לא משנה, שזה גם וגם, ובזה נגמר הסיפור. כן. אותו דבר. כן. אבל אם את אומרת לו, אני רוצה ליהנות מה שהוא אמר, כן. אז את צריכה לדעת מראש, אוקיי, ועכשיו אני, זה העלות של זה, שכל אדם אחר שלא יגיד לי את זה, אני אפגע, ושאני אפחד שהוא לא יגיד לי את זה, ושאני אפחד לחשוב שאני לא כזאת, וכו' וכו' וכו'. הבנתי. מה רצית לשאול? אני רוצה לשאול, אם מגיעים למצב של סוג של שוויון, אוקיי? אתה בעצמך בסוג של שוויון לפנים, ואתה אומר, אוקיי, בסדר, זה באותה מידה, שווה, לא שווה, מה האמת? לא אכפת לי אם זה באותו מידה, אני אקח זאת האמת, מה האמת אני אשלם איתה, ולא מוסיף ולא גורע. אז אתה לא, כאילו, אתה לא מתרגש מכלום? כאילו, סתם שאלה, לא מתרגשים מכלום? לא. משהו יכול להשתנות? אם אומרים לך זאת האמת, וזאת האמת וזהו, את לא יכולה לחשוב אחרת מזה, אז איך תתרגשי? אין לך שום רצון בחוץ ממה שבטרי. יש, בן אדם אומר, אני בודק מה האמת, אחרי שהוא גילה מה האמת, הוא אומר, אוקיי, זאת האמת, זה מה שאני רוצה. ולא רוצה שום דבר שהוא לא אמת, אז אפשר לשמח אותו במשהו? לא, כי אי אפשר לתת לך מעבר, אי אפשר לקחת לך. דוגמה, נגיד בן אדם אומר, אוקיי, מה, האם אני חכם או טיפש? יושב, בודק, בודק, בודק.